טוב, יום שישי הגיע, וזה אומר דירוג לעיוור, הפעם הסרטים של ג'יימס קמרון. יאללה, בואו נתחיל. דירוג עיוור אני מזכיר, אז לא לשפוט. שקרים אמיתיים, סרט נפלא, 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 עם שוורצנגר וג'יימי לי קרטיס. אני מאוד אוהב את הסרט הזה באופן אישי, אבל אני לא יודע איזה סרטים עוד יגיעו, בטח שליחות קטלנית וכאלה. בואו נשים את שקרים אמיתיים במקום הרביעי. על Aliens, זה אחד הסרטים הכי טובים ever, אחד ההמשכים הכי טובים שנעשו אי פעם. האגדה האורבנית מספרת שקמרון בא לראשי האולפנים בפוקס בזמנו, וכתב את המילה Alien על דף, ואז הוסיף את האות S עם סימן של דולר, וזה מה ששכנע אותם לעשות את Aliens. סרט אקשן מדהים, סיגורני ויבר בתפקיד אדיר, אני בקלות שם אותו במקום השלישי. פיראנה 2, סרט טרש, האמת, פייר לא ראיתי, נשים אותו למטה. אביס, וואי, סרט שראיתי אותו לפני שנים, אני זוכר שהרשים אותי בזמנו, על משלחת מדענים שצוללת למעמקי הים ומוצאים שם ישות חייזרית. זה הרשים אותי כילד, אני אשים אותו במקום החמישי. טרמינטור, טוב, by far במקומות הראשונים. אני מניח שטרמינטור 2 הגיע, אז נשים אותו במקום השני. פייר, לא מכיר את הסרט הזה בכלל. אבטר, אני לא אוהב את הפרנצ'ייז הזה, אני לא חושב שאלה סרטים טובים, ואבטר השני הוא בדיוק כמו הראשון מבחינתי. אז שניהם במקומות האלה. טרמינטור 2, מקום ראשון בקלות. טיטניק, סרט שהוא בסדר, אני אף פעם לא כזה הבנתי מה ההתלהבות לגביו. ורוז יצאה דרקית, שלא נתנה לג'ק מקום על הדלת, אז בכלל, אז מקום שישי. וזה הדירוג שלי לסרטים של ג'יימס קמרון. מסכימים איתי? מגניב, דברו איתי בתגובות.